פודקאסט ביתר ירושלים, שלום אושרי דודאי. שלום, שלום וברכה, גיא, מה נשמע? טוב, איך אתה? 324 ותכף 325. למה אתה צמוד? התרגשות. חשבתי מההחמצות של... ש? של טוואמאסי במחצית הראשונה. לא כל כך החמיץ. אבל תציין את הימים ונצא לדרך. 324, תכף 325 ימים, כשיאזינו זה יהיה 325 ימים, פרוץ המלחמה, 109 בנינו, בנותינו, הורינו, קרובינו, אחינו. בשבי החמאס, חטופים, מדינה בטרלול, אמרנו, אנחנו יודעים, קשה. אבל אנחנו עושים שוב את ה... זאת אומרת, אנחנו אומרים, קובעים מתים לתורה מבחינתנו, מייחלים, מתפללים שיחזרו הביתה, וזהו. טוב, יפה טוב. מאוד, אנחנו... כדורגל? כן, כדורגל. אנחנו... אז בוא אני אתן לך, בוא תלך כדורגל. לא כתבתי היום יותר מדי, אמרתי, אני רוצה ל... אם אני זוכר נכון, 24, אני חושב 24 או 27, באוגוסט 2007, הפעם האחרונה שבית"ר ירושלים ניצחה במשחק פתיחת עונה. 17 שנה? 17 שנה, אז היה מול בני יהודה. שמע, זה נתון מטורף. 3-0 בטדי, טוטו תמוז, אלוורז אני חושב, ומיכאל זנדברג. עונה שהסתיימה בדאבל, ברק יצחקי עזב באמצע לגנק. ו... אתה חושב על זה בערך שנה? 17 שנה, פאקינג, לא ניצחנו משחק פתיחה? הרי שנה לאחר מכן באנו כדאבליסטים, פתחנו ב-0-0 מול סכנין משמים שרציתי לתלוש שיער. אחר כך 0-0 מול הפועל תל אביב. זה מפתיע אותך שבעשור האחרון ביתר הייתה פעמיים בפלייאוף העליון, כלומר, הוא יכול להיות שהייתה תקופה שהקבוצה לא הייתה מספיק טובה כדי לפתוח את העונה כמו שצריך. היו תמיד כל מיני השלמות אחרי משחק. אתה יודע מה, בוא ניתן לך עונה. עונה... עם ילי תביב? לא, לא, לא. נקרא לזה איציק אורנפיין אג' אוקיי, עידן איציק אורנפיין, הוא ניהל את המועדון בעבור ארקדי גיידמק, הוא הצליח להביא באמצעות אותו של דני נוימן, יש לומר, את גומה גיאר, והייתה תקופה שאם אתה זוכר שבסוף עונת 2010 דוד אמסלם ויתר על האפשרות, ואז ממש לפני תחילת העונה הגיע לפה יובנאים ופתחנו את העונה עם 3-4 וניצלנו מחזור אחרון מירידה. זאת אומרת, אין נוסחה ש... אין גרנטי. הנוסחה היא לא... לא, כי נתת דוגמה... לא, אני אומר, יכול להיות שזה לא מקרי, שביתר לא פותחת טוב את העונה, ובסוף גם מצליחה רק פעמיים להתברג בפלייאוף העליון בעשור. תראה, ביתר... אני הפלטתי בשבחים סופרלטיביים על העבודה ועל השקט. איך חיכיתי לזה ש... מה, וזה מתהפך? זהו, לא, התהפכת? לא, ההפך. השקט נשמר. יש משהו מאוד מכיל בסיטואציה. אוקיי. אז אולי זה גם מגביר את רף הציפיות. עכשיו, גם שלי. הציפיות שלי לא פחתו. אני עדיין חושב שאנחנו שווים 2-4. למרות מה שהיה היום במשחק מול אשדוד, בבלומפילד... קודם כל, שחקנו מול קבוצה... היא לא פריירית, אתה ראית? לא, וגם בעשרה שחקנים, ואתה לא משחק מול קונוסים אף פעם. עכשיו הם משחקים שילך לך קל, אבל תראה, יש לך שחקנים מהירים, נכון? יש. מה הסיפור עם השחקנים? רמאסי, מוזי, לא חסרים שחקנים מהירים. רמאסי, מוזי, עדיונה מאוד מהיר עם הכדור. סילבקני שנכנס. סילבקני מהיר. זסנו מגן מהיר. שואה מהיר עם הכדור, מורוזוב לא פרייר, פחת מהירות, מרסלן מהיר. למרות שאמרו כבד, לא כבד, וזה גבוה, לא... אני כבר אגיע לזה. יש לך שחקנים מהירים שלא משחקים מהר. היום לא שיחקו מהר. לא, אני מדבר על הנקודתית, אבל, כן. אבל אני חושב שזה כן מצביע על אופי, על, על, על הקבוצה. וזה למה, נגיד, זה למה, אוי ואבוי. זו הסיבה ש... מותר לך גם להגיד זה למה אנחנו... לא, אבל אוטומטית, זה לא מעושה. כן. באוטומט זה לא נעים. זו הסיבה שגם אלמוג כהן וגם ברק יצחקי, על אף המחמאות שהרעפנו והרבה, אמרו, יש לנו עוד הרבה, אנחנו לא מסתנברים, ברק אמר, אנחנו לא מסתנברים. אתה שמעת אותו, נכון? לגמרי, כן. אז באמת הוא לא מסתנבר. אבל הם גם, אני חושב שברק היום עשה גם כמה טעויות שאנחנו נדבר עליהם, לפחות מנקודת המבט שלי. אם אתה זוכר דבר אחד, אני הצבעתי והייתי אמרתי לך, אחרי המשחק הראשון דווקא, שאני הייתי מוכן כבר להחליף, זה את עמדות המגינים,
מגנים, כן, יש בעיה בעמדת המגנים, כן. אז זה הפודקאסט הזה מסכים שיש בעיה בעמדת המגנים. ו... אבל הציבות של ירדן שואה בהתקפה, כחלוץ, זה עבד מול הפועל ירושלים. אני אגיד לך משהו בעניין הזה. אני חושב שזה קצת אילוץ אולי של ברק יצחקי, כי הוא רוצה גם את הוואמסי וגם את מוזי, והוא חייב גם את ירדן שואה, אז הוא מצא את הנוסחה שירדן שואה יהיה חלוץ, והוא מוותר על מיירון ג'ורג'. עכשיו, זה חלוץ מדומה, לא... הוא לא באמת תשע, הוא לא הוקיר, הוא לא מקבל את הכדור, והוא עומד בשפיץ, לא, הרי... לא, אבל זה עבד זה... להם מול הפועל ירושלים. אבל זה חזק ממנו לבוא לנהל את המשחק, הוא לבוא לקבל את הכדור. היום, במשחק הזה... יש לך ארבעה שחקנים, למעט מוזי, כולל כוואמסי, על אף המהירות, שאוהבים, רגילים, רוצים, צריכים, זקוקים לכדור לרגל. גם ירדן שואה, דור מיכה, גם דור מיכה, גם הדיונה. הדיונה עוד בציבות הזה, עוד עושה, הגול, הבישול שלו למוזי, זה תוצר ישיר של התנועה שלו לצד שמאל, לבוא לקבל את הכדור, בנגיעה אחת, הוא אינטליגנט, אין מה לעשות. אבל זה לא זה, גם אותו דבר, דור מיכה, בגול השלישי לקני. הוא בנה את המהלך, הוא גם קיבל, והוא גם... לא יודע אם זה עין עקומה או לא, אבל הוא... הדאבל פס, כן. מדהים עם קני. עכשיו, שמה זה, הוא... מה זאת אומרת הוא בנה את המהלך? אתה אומר, כרגע, כדור אצל קני, הוא מסר דאבל, לא. הוא בנה בזה שהוא פתח ואפשר גם את התנועה לקני. וקני, סילבה קני, יאמר לזכותו, ראינו השבוע אותו כובש, נכון? שבוע שעבר נגד מכבי פתח תקווה. אתה אומר, טוב, אולי בגלל שזה היה הרכב, לא, לא הרכב טלאים, אבל הרכב מעברר, נקרא לזה ככה. בית"ר ירושלים, איך אומרים, איך אומרת הקלישה? עדיף לתקן אחרי ניצחון. לא, זה ברור שעדיף לתקן אחרי ניצחון, אבל היום מחצית ראשונה ראית שהכדורים שמגיעים לרחבה מהמגנים, אשדוד צופפה, היא באה לשחק... זהו, אין פתרון לצפיפות, לביתר עדיין אין פתרון לצפיפות. פתרון הוא לרווח. אני מרגיש אורן קדוש, לרגע אני אורן קדוש, אני אגיד לך לרווח. אין בעיה, אז מה עושים? אבל אין לך, אתה מגביע כדור, אין מאירון ג'ורג' ברחבה. תסתכל על הגול הראשון של ביתר. עכשיו, עזוב שזו טעות של אריאל הרוש. בסדר? זה יכול לקרות לכל אחד, זה קורה גם. וגם כדורגל בנוי מטעויות. הוא ממש כאילו חצב בכוח את הסיטואציה, תסתכל, הוא קיבל כדור באגף שמאל, והוא ממש בכוח, והוא שחרר את דווקא אחת מהביתות הפחות חזקות שלו. וזה אחרי שהוא ניסה שלוש פעמים לפני כן את הביתות מרחוק, כן. והוא ניסה, והוא כל הזמן דחף. אם תסתכל מצבים, פיור מצבים, אשדוד היותר מסוכנים, ברמה של משחק מתוכנן, להגיע למצבים אמיתיים. במחצית הראשונה? לא. אני לא זוכר את מיגל סילבא עובד קשה במחצית הראשונה. לא קשה, אבל אני בוא תלך דוגמה. סתם נחמני 1-1, עם 11-11, ואשדוד באה מוכנה, ראית? הם עושים 1-0, לך תרדוף אחריהם. נכון. אשדוד באה מוכנה, קודם כל, במשחק הלחץ של ביתר, ראית? הם לא התחילו בכל התקפה את הבילדאפ, ואריאל הרוש מסר את הכדורים למעלה. נכון. כדי לצאת להתקפות. וגם ידעו איך לעשות את זה. ידעו לעשות את זה, והם הקשו על ביתר. ואני אומר, אוי ואבוי לי, לנו, עם מוצ'ה, היה, אם לא עמוד שהיה פותח את המשחק באשדוד, כי ברגע שהוא נכנס, החמוד הזה, הדינמי הזה, הוא השתלט על, על כל ה... הוא עשה מה שהוא רוצה במגרש. כאילו, מהאמצע עד, עד הרחבה. כן, עד... אחרי זה רבידה ברג'יל, שהוא בכלל חלוץ, נכנס לתור מגן ימני, וגם עשה מה שבא לו באגף. ופה אני מוטרד מאוד, כשאתה מדבר על המגנים של ביתר, אני מוטרד מההגנה של ביתר, ברק יצחקי ואלמוג תמיד יגידו, המשחק הגנה מתחיל מהחלוץ. אני מסכים מיליון אחוז. זה נכון, אבל יש בעיה, אני חושב, עם המגנים. מורוזוב היום, קודם כל שהוא... זה פעמיים, זה שני שערים עצמיים שלו? אני יכול לחיות עם זה. הוא צריך להחזיר את הפרמיה, אתה חושב על הניצחון הזה? לא, פוגע בך כדור וכו', אבל הגול הראשון הוא שלו, כי הכיסוי שלו, בוא נדבר, איך אמרת, אתה תחפש לאורן קדוש? אני לא מתחפש, אני כן עשיתי שיעורי בית. העמידה שלו בכיסוי, היא יצרה את זה שהוא נגח כמו שחקן התקפה לשערו הוא. כן. ובגול השני... לא, זה, בגול השני זה כל ההגנה. לא, לא, אבל... רואי לוי, רואי לוי הוא שחקן מהיר, והוא סבבה עם הכדור, השחקן של אשדוד, אבל זסנו נחשב ליערה. אוקיי? הוא ניגב אותו, כאילו הוא לא קיים. על המהירות, קבוצה שיש לה פחות כוח. זיהית איזושהי בעיה בכושר הגופני שבתר, או שזה היה להם, או שהם היו באזור הנוחות של ה-3-1, ופתאום בא 3-2 והלחיץ אותם. זה א' וב'. ואתה משחק מול 10 שחקנים? אנחנו זוכרים שיש לבתר איזה... בתר לא טובה מול 10 שחקנים. לא, אבל אף אחד בשלב הזה לא מגיע בסי. אז אני לא... כן. גם אשדוד לא היו בסי. הם פשוט... הם חיו גם על המוטיבציה, וגם על זה שהם זיהו משהו בביתר קצת לחוץ. תראה מה שהבנתי... אבל,
רגע. נקודות אור, חבר'ה, אנחנו צריכים להגיד. נדבר על נקודות אור, אבל מה שהבנתי זה שבאשדוד שיחקו שני שחקנים שערכו אימון אחד בקבוצה, שזה הפתיע אותי, אני לא ידעתי את הנתון הזה עד שהתחיל המשחק. קשר ובלם. שהגיעו, עשו אימון אחד ושיחקו היום. אגב, אתה רואה אותם, אתה אומר, בוא נאמר פעמים שחקנים במחיר כזה, שחקנים טובים. שחקנים טובים. וזה עוד לפני שהם, אתה יודע, התחברו לקבוצה והכל, אבל זה מה שמטריד אותי, שביתר באיזשהו מקום לא הצליחה להתמודד, וכשביתר בעונה הזאת תבוא פייבוריטית, יש ציפיות מביתר, היא נבנתה כדי להיות, יש לה התקפה מפחידה עם שחקנים מצוינים, יסגרו מולך, אתה צחק מול, גם דבריה תשחק ככה, וגם חדרה, וגם מכבי פתח תקווה אולי, אלה הקבוצות שיבואו לזה. עיקר העבודה של ביתר עכשיו, היא באמת בשני אספקטים. אחד זה הטקטי, זה העבודה של הצוות המקצועי, והשני גם מנטלי. אחרי הרבה שנים פתאום אנחנו מגיעים פייבוריטים, ואנחנו לא מייצרים כדורגל של פייבוריטים, לא מדבר איתך באיכויות האישיות. בקבוצתי, אתה רואה נגיעה, אני לא אומר לך, אתה, זה לא פרוביזורי, לא יורים במה שקורה קורה. לא, רואים ש... אבל עוד לא מחובר עד הסוף. מול... יכול להיות שזה קשור לפתיחת העונה? גם. יכול להיות שזה קשור לזה שסורו פתאום לא משחק, שהוא היה בנקר בקישור של ביתר. יש לי שתי נקודות אור. למרות שאהבתי את ירין לוי. בוא תסתכל, מה כותב? נדבר, ירין לוי היום עשה את הפעם. ירין לוי וגם ארסלן. אבל ירין לוי יכול לסלן. גם ארסלן. אוקיי, אז בוא תתחיל עם ירין לוי, אני אגיד לך את דעתי ואז אתה תגיד. ירין לוי היה לו משחק טוב היום, ראיתי אותו גם בתנועות שלו, גם בהטיות שלו, שלט באמצע. אני לא רואה אותו יכול לשחק, כאילו להיות השחקן לאורך עונה, השחקן שיכול להחליף. גם סורו לא יוכל, גם סורו לא יוכל להיות לבד. אני חושב שחסר לביתר עוד שחקן בעמדה הזאת. גם כמחליף, גם כעוד תוספת לקישור, כשאתה צריך לחזק את הקו האחורי של הקישור, חסר לביתר שחקן שם. ובלי קשר ירין לוי היה טוב. החסר הוא משמעותי. אותו השחקן עליו אתה מדבר, איקס, לא משנה מי, מה, נדב נידם? אנחנו מדברים על... לא, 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 לא. אתה מדבר על פוזיציה, לא עכשיו. על הפוזיציה, כן. לא פרסונה. זה לא על חשבון ירין לוי. זה כרוטציה, יחד עם, זה עכשיו ישחק היום עם ירין לוי. ירין לוי, אני אמרתי את זה, הפתעה. קודם כל יש לו את העוצמות כבר להיות שחקן בליגת על. אנחנו מדברים לילד בן 18-19. כן. זו הופעה ראשונה בליגת על. נכון. הוא... משחק עם ביטחון הילד, אין ספק, הוא משחק עם עכשיו, ביטחון. אני חושב שאם הוא היה היום בן 25, הוא היה ברומטר והוא גם היה מנהיג. אנחנו בעונה שביתר ירושלים לא תחכה שהוא יגדל בשבע שנים. אבל הוא, לא, אבל הוא עושה לבד את הדברים, מדרגה אחת מתחת, בגלל שיש לידו ירדן שוע, ויש את דורמיכה, ויש את עדיונה, שזה כבר שנה שלישית, שהוא קנדידט רציני. אבל תכלס, הוא יכול, הוא יכול. הוא יכול, אבל אני לא יודע אם הוא יכול לאורך עונה להיות המחליף האולטימטיבי לסורו, כי צריך שתהיה לו תחרות שם, צריך שיהיה עוד אופציות לברק יצחק, כי תראה, דור מיכה ועדיונה, יאמר לזכותם, הם לא מאבדים הרבה כדורים, אז אפשר לשחק עם קשר אחורי אחד, כשזה סורו אני הרבה יותר רגוע, כשזה ירין לוי זה צריך עוד זמן, הוא היום היה טוב. זה בראש שלך. בוא נראה אותו מול... זה רק בראש שלך. אבל בוא נראה אותו מול קבוצה שתלחץ, קבוצה שיהיו שם שני קשרים, כמו מכבי תל אביב נגיד, שצחק עם אמצע יותר מעובה. אם ביתר לא תשחק, אם ביתר לא תשחק עם אמצע, קודם כל דור פרץ ולא כל כך מעבה שום קישור. לא, אבל שאתה... איך קוראים לה? ההולנדי? הוא עסוק במספרים. הוא מדבר על הפן אוברהם עכשיו. לא, אני אומר, מול מכבי תל אביב, כשיש לך אמצע שהוא מורכב משני קשרי אמצע דומיננטיים, כשזה סורו אני יותר רגוע, כשיש לידו דיונה ודור מיכה שלא מאבדים הרבה כדורים. תגיד לי שבסיטואציה כזו, סורו משחק ליד ירין לוי, אתה צודק. לא, זה בסדר, זה ציוות. לא, אבל ברק יצחקי ואלמוג כהן הולכים... כן. על עדיונה, על דור מיכה ועל ירדן שוע, בנקרים בהרכב. סבבה. זה ההרכב של ביתר. אגב, צריך להרכיב את כל השם. ברק יצחקי בא, באמת, הוא בא מבית המדרש של מכבי תל אביב. שם היו עושים רוטציה לתוך הסגל וגם מחוץ לסגל. גם היה לך איכות. אז גם פה יש איכות. אין איכות. עדיין לא. לא את האיכות שיש לך. אם תסתכל על הספסל של ביתר היום, לא, אני מדבר איתך על הקיים. כאילו אין להם תחליפים? איך את האיכות היום לעשות רוטציה, נגיד רחבה? קודם כל, אני לא יודע אם אתה צריך מכבי תל אביב, תמיד הייתה עושה רוטציה, כי היא משחקת באירופה. אני חושב שאם הייתי עובר עכשיו כמעט
למעט מכבי תל אביב, כמעט קבוצה קבוצה בליגה, היה מוכן למצאת ללקט מהאיכות שיש לך. לא, אין ספק, יש לבטר שחקנים שיכולים להיות הרכב ראשון במכבי חיפה או מכבי תל אביב. אוקיי. יש כמה. כן. דיברנו על זה אם אני לא טועה. לא. לא, אז יכול שדיברתי את זה עם מישהו אחר. אבל יש שחקנים בבטר שיכולים להיות הרכב ראשון במכבי תל אביב, מכבי חיפה, אבל עדיין, כשאתה צחק מול איכות, אתה תחפש גם את האיכות אצלך. אין לבטר עדיין את האיכות. ירין לוי הוא עוד בוסר, בוא. לבטר ירושלים חסר איזון בין שתי החוליות, הגנה, התקפה. זה נראה כאילו משחקת חמישה שחקני התקפה עם חמישה שחקני הגנה, ואולי טיפה, כאילו ירין, תמיד כאילו, ירין לוי הוא חלק מההגנה, כי הוא בא לעזור והוא מחזיק מאחור. כן. ולא ממש מצליח לקשר עם החבר'ה קדימה, לא בגלל שהוא לא יכול, אלא כי זה שחקנים דומיננטים שחייבים את הכדור לרגל. ואז משהו... לא, גם אשדוד תקע אותו. אשדוד ידע לשחק מול ביתר. בטח באמצע, בטח בצ... אתה יודע, גם בעשרה שחקנים... אפשר להחמיא למאמן שלהם? התפעלתי מאשדוד, שהם קודם כל לא נשבור. אפשר להחמיא לאלי לוי. תחמיא לו, עשה משחק טוב. יכל לעשות גם בטקו. שזה יבוא ממך, לא ממני. לא, אז אני מחמיא לו. אז אני אומר, הוא הקשה מאוד על ביתר ירושלים. הוא לא... הוא לא, הקבוצה שלו לא נשברה כשהוא הורחק להם שחקן, הם עשו 3-1, 2-1, נכון? הם חזרו ל-3-2 והם יכלו לעשות את ה-3-3 בלי בעיה. לא יודע אם בלי בעיה, אבל הם הגיעו למצבים. לשלב ארוש הייתה הזדמנות דקה 93, הכי נוחה. היו להם שתי הזדמנויות, נכון. והייתה עוד הצלה של סילבה. נכון. אז אני אומר, הם היו במשחק, אתה לא ראית הקבוצה שנשברה, וגם הם הקשו על ביתר ירושלים, גם עד הדקה 40-50, לא הטעות של אריאל ארוש, יכול להיות שהם היו עולים למחצית השנייה, והמשחק היה נראה אחרת. שוב, גם ביתר, גם ברק יצחקי, אני לא חושב שהוא עשה את החילופים בזמן. אני חושב שהוא התעקש על ירדן שוע כחלוץ, וזו הייתה טעות, לפחות ככה אני ראיתי מההתחלה. אתה אמרת פעם משפט שכשירדן שוע למגרש אני רגוע. לגמרי, אבל אני אוהב אותו כמי שבונה. עזוב, שנייה. כמי שאוסף את הכדור מהקישור ומגיש אותו לחבר. אני הסכמתי איתך בשל נושא המנהיגות. כן. יש משקל סגולי לשחקן מעבר ליכולת. אלי אוחנה מילא את הפונקציה הזאת שנים. שנים. אוקיי. גם לצד משחקים פחות טובים. הנוכחות שלו, יש לך אבא. ירדן שוע ועוד עשרה מבחינתי, אוקיי? סבבה. אבל אני מעדיף אותו בצד שמאל, אני מעדיף אותו כמו שהוא שיחק בעונה שעברה. אגב, ברק יצחקי, ושוב, אני אומר אלמוג כהן, אבל נגיד ברק יצחקי, עונה שעברה היה לו את ירדן שוע, והיה לו את מיירון ג'ורג', היה לו את פריידי, הוא אף פעם לא שם אותו חלוץ. זה קרה רק העונה, והיה ניסיון כזה מול אחד ירושלים. דוגמה על, עזוב רגע ציוות, על יגעת ומצאת תאמין, גם ביום פחות חד, בסוף, תימו-תימו-זי. יום לא טוב שלו, מבחינת האיכות והטיפול, אבל הנוכחות בהגעה למצבים, סליחה, והריצה האינסופית לשטחים מתים, אז הבנפיט שלו היה... השאר. לא משחק, אתה אומר, בוא נע, הוא יכול... אבל הוא עבד. זה מה שאני אומר. בגלל זה תואר, מסי הוחלף ולא מוזי. אם למוזי הייתה חדות, הוא היה מסיים 3. נכון. אוקיי? מסכים איתך. עכשיו, אתה חוזר, אתה חוזר אותי לדבר על איכות. הילד חגג יום הולדת, אתמול אם אני זוכר נכון, וזו הייתה המתנה שלו, אבל המתנה שלו הייתה בעיקר לעצמו, עבודה. וזה מה שאני חושב שנגיד אלמוג כהן עם האנליסטים שיושבים למעלה, עורכים ומכינים כבר את הקטעים לברק יצחקי ומשה אוחיון, זה תראו אותי מוטי מוזי. חד משמעית, אבל עדיין, אושרי, אני חושב שחסרה עדיין איכות בקבוצה הזאת, אני אסביר לך, לפחות ככה אני רואה את זה. אין לך ספסל שיכול לשנות... אגב, ומותר, סליחה, שיהיו ימים פחות טובים? לא, זו לא הבעיה, היו ימים לא טובים לכל הקבוצות בליגה, אבל כשאתה מסתכל ואתה רוצה לעשות איזשהו שינוי כשלא הולך לך, כשאתה תקוע, כשאתה משחק מול קבוצה שלא נותנת לך להניע יותר מדי את הכדור, אין לך יותר מדי אופציות על הספסל. אתה יודע, במחצית הראשונה, כשהוא עלה עם ירדן שוע כחלוץ, ומוזי וטאוואמסי, נניח אתה רואה שלא הולך לך, ועשרה שחקנים אשדוד, ואתה רוצה לעשות שינוי, אתה לא תכניס עכשיו את מיירון ג'ורג', ואתה צריך את מיירון ג'ורג', אבל אתה לא תעשה את זה דקה 30, כי את מי תוציא? מה, תוציא חלוץ, תוציא את טאוואמסי? אז אני חושב שהאיכות שהיה צריכה להיות על הספסל, זה אחד מאות טאוואמסי או מוזי, שיהיו על הספסל. בוא אני אתן לך גם זווית חיובית, אבל רגע, אוקיי. לא, כי אמרתי לך שיש את האספקט, זאת אומרת, את היסוד המנטלי גם, נכון? כן. אתה זוכר בשנה שעברה איפה פתחנו את העונה? סמי אופר. לא, בבלומפילד. נגד? הפועל חיפה.
אז חשבתי זה היה משחק חוץ עם רוני לוי. זה היה 3-2 נגמר, כמה נגמר? 3-1? 2-1 הפסדנו. המהפך שהם עשו, נכון? פעמיים עשו מהפך. פעמיים ירדנו ביתרון במחצית, ואחרי משחק מחצית ראשונה טובה, ואז חזרנו, עשינו במכנסיים, צריכים טיטול או שניים. והיום, גם כשאשדוד חזרו במשחק טוב יותר, והצליחו להפעיל עלינו בחלקים מסוימים, בעשרה שחקנים. ולא משנה, ולנטרל אותנו, לא נשברנו. נשברנו וחזרנו, כמו שאומר השיר ביציעים. מה זאת אומרת? ביתר די נשברה לקראת הסיום? להישבר זה ש... לא, יש בו... במובן שספקת בסוף את השער בשום מקום, והייתה שם איזושהי... אבל יש גם בוטום ליין. שאתה כן לוקח אותו אפרופו, אז לא סתם אני אומר מנטלי. השלוש נקודות. וניצחת, בדיוק. נכון. מה שלא קרה 17 שנה. לא קרה 17 שנה. אני אומר לך שההיסטוריונים של המועדון דואגים להדהד את זה. אנשים מרגישים, אין, יש וייב, יש קרמה, יש אנרגיה. אנשים מבינים את זה. אז הנה, פתחנו עונה עם ניצחון. לא, אז זה אלה הדברים החיובים. יש עוד דברים חיובים גם לפטריק טאוואמסי, זה דבר חיובי מאוד, מה שראיתי היום. רכש נהדר של ביתר, דור מיכה, אני מאוד... אגב, טאוואמסי מהיר, טכני, עוצמות... למה הוא לא עושה יותר עבודה? מה? מה? הוא סומך... מבחינת לרוץ, לעבוד? כן, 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 כן. כשהכדור מגיע אליו, הוא מתחיל לעבוד. אז נכון, סבא. הוא מתחיל לעבוד כשהכדור מגיע אליו, לשטח שלו. אתה מכיר את השיחות הפנימיות שאלמוג כהן אומר, אין בעיה, מתוך 11 אני יכול לספוג אחד שלו. כן. אבל אי אפשר ארבעה שלו. נכון. ואני מסכים איתך. עכשיו, מה קורה? הכדור מגיע לשועמת, הוא אומר, קוסם. נכון. מיכה. יונה קוסם, מיכה קוסם. סבבה, הכל טוב. אבל אתה צריך להביא את התחת. רומסי עוצמתי. אבל מה קורה באמצע? זאת אומרת, באמצע אני אומר, בין לבין, מה... מישהו צריך להביא פרנסה. אני מסכים איתך. ולכן, כשאני מסתכל על הסגל... כאילו, לא ב-99% מהמקרים, ב-99.9999, הביתה שלו... שנכנסה, לא נכנסת. ואז אתה יורד ב-0-0. קצת מתוסכל. עולה לחוץ. מודאג, כן. נכון. זה יכול להתפתח למשחק אחר לגמרי. וקצת סותר את הדברים שאמרתם, מצד שני זה גם מתיישר ומתכתב עם מה שאמרתי. עם האנרגיה החיובית, עם זה שכן קורים דברים יותר טובים, עם כן זה ש... זה אין מה לעשות. בוא נאמר ככה, יש לנו משחק מול טבריה, חבולה. כן. נכון, ביום... אל תזלזל, אל תתחיל עם הזה. אני יכול לסיים את המשפט? כן. ואתה תגיד לי מה לעשות. אוקיי. תזלזל, לא תזלזל. לא, אל תזלזל בטבריה. אני לא מזלזל, אני מעריך את ביתר יותר מטבריה, זה אומר שאני מזלזל בטבריה? לא, אני אומר, אל תחשוב שאתה בא לטייל בטבריה, שאתה הולך לכנרת. לא, בטבריה לא, בכנרת לא, בנוף הגליל בכלל, אבל לא זו הנקודה. בוא נגיד שאתה לא, אתה אומר שאתה לא הולך לטייל בנוף הגליל? חד משמעית לא. אני אומר לך, אני ראי אותם אתמול, כל הסיפורים והקשקושים של מחצית ראשונה, הם עשו חיים גשים מכבי חיפה. חיים סבבה. אבל סף שבירה מאוד נמוך, של קבוצה של תליגה, ש... לא אכפת לי, זה הבעיה של אליאן חודדה. ביתר יכולה לצאת לפגרה עם 6. נכון. זה לא קרה הרבה זמן. והלוואי ויקרה, אבל... אגב, 2007... אז המחזור השני היה בבלומפילד, עם השער ניצחון של יצחקי אחרי ההחמצה בסמרת השיער של ליאור אסולין, זכרו לברכה. כן. מצד אחד מול קאלה, ואז מהצד השני, לעומת זאת יצחקי. אז זו הפעם האחרונה שהיינו עם 6-6. יפה. אתה זוכר מתי ביתר שיחקה נגד טבריה? כן, בטח. משחק עלייה זה, נכון? לא. אתה מדבר... אני מדבר בליגה העליונה. זו קבוצה מטבריה, זו לא טבריה הזו. זו פעם ראשונה בליגה העליונה. אז הייתה אז קבוצה... הפועל טבריה. הפועל טבריה, כן. זו לא הפועל טבריה. אז יש זיכרונות טובים ממשחקים. כן, מה יש לך? אתה... משחק העלייה ב-91-2. כן. אתה יודע... אני זוכר, למרות שאתה חושב שאני לא באירוע... אתה יודע מי כבש? אלי אוחנה? לא. מי? אתה לא זוכר? אני זוכר, אני גם זוכר מי בישל את השער השני, איתן מזרחי, עבר את קניבה, שהיה שחקן מאוד מהיר שלהם, לאופר דיגמי, ואת הראשון לדעתי תומר זולאי. יפה, יש לך זיכרון פנומנלי. הייתי ילד בן 14, מטורף. לא, אני זוכר, זה היה משחק בצהרי היום, אני חושב, נכון, בטדי. כן, כן, עכשיו... משחק זכור, טוב. בוא רגע נדבר על מה אתה חושב על הצמד גיל כהן וז'אן. כן, אני חושב שהציבות הוא טוב. אני לא חושב שיש משהו שקשור במרכז ההגנה ישירות. אורידן לא שיחק היום.
אם זה ימשיך ככה, אורי דיין עוד שבועיים אומר לאלמוג כהן, אני תשחרר אותי, אני רוצה לשחק כדורגל. סבבה. סבבה. לא. עציבות, כן. למרות שספגנו, זה בא מהאגפים. עכשיו, משחק הגנה נכון מתחיל מהתקפה, וכולם צריכים להשתתף. מרסלן וגיל כהן, יש ביניהם ציבות טוב. לא חושב שמרכז הגנה חלש קטסטרופה. ומרסלן אני כן אוהב. אתה אוהב אותו? כן, הוא נקודת אור בעיניי. גם אני. הוא גם יצא, הוא גם יצא למקום שהוא לא הפוזיציה שלו, כדי לחסות על חור וקיבל צהוב. נכון. נחזיר אותך למהלך? אתה זוכר את המהלך נכון, הוא גם הגיע למצב שהוא נגח בקרן אחת, והוא שולט בכדורי הגובה הזה. מה זה? הוא נגח בקרן מעל הידיים של אריאל הרוש, ואריאל הרוש הוא ג'מוס, אל תראה את זה, לא? מפלצת אריאל הרוש, במימדים שלו, כן. במצב של 0-0. אז אתה מרוצה ממה שראית, מעצה מהציבות הזה. אני חוזר לעניין ש... אני הייתי נותן, וזה לא חוות ניסיונות. מה היית עושה? שלושה בלמים? לא. מה? רז ברוכיאן מצד ימין, ליאון מזרחי בצד שמאל, עם צמד הבלמים הללו. הוא אומר, עכשיו, למרות שהאוריינטציה של ליאון מזרחי יותר התקפית, אז אני קצת ממתן. עכשיו, מה שקורה זה, אין שני מגנים שעפים, נגמרו הימים של דרור קשטן 86-7. שלמה שירזי ואבי כהן הם בכלל חלוצים. לא, יש עדיין את הדברים האלה. כן, כן, אבל לא... קבוצות עם מגנים איכותיים, זה... לא, אבל כשאחד עולה השני, לא, זה לא שכונה. ואם זה קורה, זה אוי ואבוי. ואתה נותן, ואתה אומר, ואתה ממתן קצת ליון מזרחי, ולרז ברוכיאן יש את האחריות, אני חושב שיש גם את היכולת, הוא מהבודדים שלו קיבל צ'אנס עד כה. בסדר, הוא יקבל. אם הוא יהיה מספיק טוב, הוא יקבל. אז עשנו... שוב, אנחנו חושבים שאנחנו מסכימים זה שיש בעיה, אבל הבעיה היא בחלק... אפרופו בלמים, ביתר ילדה מהנוער, כמה שחקנים שסיימו גיל נוער, שהם... מי זה איתה? מה... לא, אז הוא לא היה בסגל, אבל זה יובל שלב, שהוא גם מגן ימני וגם בלם, אחראי, חזק. אני מדבר איתך... הוא לא נראה בן 19. אני מדבר איתך שחסרה לביתר איכות, ואתה יורד איתי... אתה שחקן הבית שלי. כן, 2005. אז בוא, אנחנו... אתה רואה, עם הציפיות שלך בשמיים, בקיא, אתה צריך לבשל את השחקנים האלה, אתה רוצה שהם שחקו... יש גם אופי של שחקנים. אם אנחנו אומרים... אני לא ראיתי אותו דקה אחת משחק את השחקן הזה. אפשר? אם אתה נותן לירין לוי, שחקן שהבאת מכבי חיפה, את הבמה, כי אתה סומך עליו שהוא יכול, והחלטת למפרע או שלא למפרע, עניין מקצועי, להעלות את יובל שלב כחרגיל או שלא, לא משנה. הוא נדב מרקוביץ' שראית אותו ממש נגד מכבי פתח תקווה או במשחקי האימון. אין בעיה, לאט, לבשל, גם עדי יונה לא נכנס מהרגע שהוא עלה לבוגרים להרכב הראשון. ואני אחזור ואומר לך שעדי יונה רק יחזור, נסיבתית הוא פרץ. יש לו את היכולת שלו, ואיך אומרים, אלוהים נגע בו. כן. מה הכוון הנסיבתית? נסיבתית זה שהסגל היה חסר, הוא לא פתח נגד פאוק בחוץ, כשהוא נכנס הוא היה טוב, לא הייתה ברירה, הוא נכנס. אבל לפעמים ככה זה קורה. לפעמים ככה... נכון, בשנות ה-70, שהיית אומר ככה, איך אלי יוחנה? כן, אריה רדלר העלה אותו בכלל בתור קשר, ופתאום האחורים מצאנו אותו חלוץ. אז יפה. אבל כולם יודעים שאלי יוחנה הוא מגה סופרסטאר. אז כשיהיו חסרים שחקנים ומרקוביץ' ייכנס וייתן את המשחק שלו, אז הכל יהיה בסדר. זה קרה עם שחקנים. אבל כשלא הולך... והיום לרגעים לא הלך. אוקיי. והיית צריך לאבות את האמצע. וכל זה החילופים היו חילופים התקפיים. היית צריך משהו דווקא... בואו רגע, בואו. חבר'ה, בואו נוריד רגע מהגז, רגל מהגז. בסדר, ילמדו מהטעויות האלה. אין ספק. אני גם חושב שהייתה בעיה... אגב, יש משהו שאני חושב שתפקיד מנהל מקצועי, ואני חושב שאלמוג כהן עושה את זה, זה להפיק, להסיק וליישם כמה שיותר מהר. אמרת אלמוג כהן, אז אני בכלל אדבר איתך על מה שקרה, על מה שמדברים בביתר, מאוד מאוכזבים מהיכולת. אמרו, משחק לא טוב שלנו, ומבינים שיכול להיות שכל הבאז שהיה סביב הקבוצה, ואתה יודע, הציפיות ומטרות, וכל הדברים האלה שברק יצחקי כל הזמן מנסה לטטא את זה מבית וגן. לא לטטא, רוצה לפקס. או לפקס. יכול להיות שהשחקנים היום באו טיפה זכוחים? בטוחים, לא, אתה לא יכול לבוא זכוח מול אשדוד, בוא. זו קבוצה שבאותו אצטדיון שיחקה מול כמה אוהדים של הפועל תל אביב ונשארה בליגה, זו קבוצה שיש לה אופי. למאמן שלהם. הוא המאמן אלי לוי, אז
אז אי אפשר לבוא זכוח מול אשדוד, אבל אתה יכול אולי לתאר לעצמך שביתר באה קצת מכשיר, לא רוצה להגיד נפוחה מעצמה, אבל לא נפוחה, מעצמה, לא זכוכה, מה כן? מחשיבה מעצמה, חושבת שהכל יהיה בסדר, שיש את המהירות, שיש את האיכות בהתקפה, והדברים יסתדרו, בוא, אשדוד הביא חד ביתר ירושלים. נכון. אז אני אומר, זה עוד מוקדם היום לבוא ולדבר איתי, אתה כבר אמר, דיברת על מקומות שלוש, יש כאלה שמדברים על... שתיים ארבע. צמרת, כן? בואו נחכה, אני אגיד לך... אבל שלוש זה לא צמרת. לא, כאילו להיות צמוד, כאילו להיות בתחרות עם הצמרת כל העונה. בפעם האחרונה שביתר ירושלים סיימה במקום השלישי, זה היה בעונת 19-20. בניון רוני לוי. נכון. קבוצה שגם היה לה... רק 30 נקודות ממקום ראשון, על זה אני מדבר. כאילו, יש איזו ציפייה שביתר תהיה איזשהו יריב ראוי. אתה תדבר איתי על הנקודות ואני אגיד לך שזה טעם פלוס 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 את היכולת, ואם היה פה סיסטמה, בטח עם הצמד הסופר סופר הזה, יכולנו להגיע יותר, אבל בחרו לשבור את הרצף. עכשיו נותנים את הקרדיט, נכון? נותנים. אני חושב שאנחנו יכולים להיות שם, שני, שלישי, לא 30 נקודות. גם אני חושב שהרמה של הליגה והקבוצות היא פחות. נכון. יש לנו אחלה צ'אנס. אז בגלל זה פלייאוף עליון זה נראה לי ריאלי מאוד. מה זה? זה מאסט. זה מאסט, נכון, סליחה. זה מאסט פלייאוף עליון. אוי ואבוי לך. לא, חכה. שאל את אלמוג כהן מה הוא אומר. פלייאוף עליון. ומשם דבר איתי. מה אומר ברק אברמוב? מה אמר מרקו בלבול? מה אומרים על מכבי נתניה? הם הפסידו, נכון? הפסידו. הבנתי. אז בוא, חכה, אל תזלזל. אני דיברתי על ביתר. לא, אני אומר, גם מכבי נתניה מדברים עליה כקבוצה. פודקאסט מכבי נתניה? לא, אני נותן אותה כדוגמה. אתה לא היית רחוקה מתיקו 3-3. אושרי, תהיה עם הרגליים על הקרקע, בבקשה. אתה תסתכל איפה הן מונחות. אני אומר, בוא לא נמהר. אוקיי. זה נראה טוב, אני, מה שמטריד אותי עכשיו, באמת שוב, אני חוזר, הקונספט הזה. לא, זה לא נראה טוב, זה נראה פוטנציאל מעולה. היום זה לא היה נראה טוב. תשאל את ברק יצחק. לא, זה נראה טוב מבחינת... הוא יגיד לך שזה נראה טוב? יש נקודות חיוביות. לא, אבל... לא, לא, אמרו לי. אמרו, שיחקנו לא טוב, משחק לא טוב שלנו. תודה. זה הסיכום. עכשיו, כשביתר עוד פעם יצא לעונה הזאת ובחרה להתעסק עם 12, 13 שחקני איכות וכל השאר, זה יהיה בסדר, אני חושב שזה יהיה, זאת תהיה הבעיה. וואו. אני מתעקש על זה, מה? לא. אין לך סגל של 16 שחקנים, 17 שחקנים טובים. אתה מטמיע פה ביטוי. שחקני יהיה בסדר. כן. כאילו, לא שחקנים משלימים, לא סגל רחב, כן, שחקני שחק... יהיה בסדר. משתמש במונח הזה. פדר, לגזור ולשמור. וכשככה... שחקני יהיה בסדר, זה ענק. כן, אתה יודע, יהיה בסדר, אם הם יעלו, כבר יהיה בסדר, נוביל, שנצטרך שיעלו. אני איתך, אחי, יהיה בסדר. ביתר עוד צריכה להתחזק ויביאו, אני חושב, חלוץ, חובה, זהו. היום אחרי מה שראיתי, חייב חלוץ לביתר ירושלים, אני לא רואה את ירדן שיכול, או צריך להמשיך לשחק חלוץ, הוא צריך לשחק על הקו. אני יודע שיש את הבעייתיות, איפה מכניסים את מוזי וטוואמאסי, אבל זה הבעיות של ברק יצחקי, הוא חייב לשחק עם חלוץ. שלושה שחקנים שכבשו. שלושה שחקני כנף. נכון. אז אני אומר, בכנפיים אתה איכותי. בקישור עם הדיונה ומיכה אתה איכותי. כשסורו יחזור אתה איכותי, הגנה יש בעיה, חלוץ צריך. הגנה, שוב, אני אומר, בעיקר המגנים. ולכן צריך להתחזק. לא יודע נדב נידם, לא יודע מי יביאו. לא... נדב נידם בעיניי זה... מישהו... אתה... צריכים להביא חלוץ ועוד קשר, אגב, ואתה מסודר. בוויז'ן שלי, שחקן כמו נדב נידם צריך להיות חלק מביתה ירושלים, לא כמושאל. עכשיו אני אגיד לך משהו שאני עוד לא בדקתי אותו. מה זה, ניוז? ניוז קטן, כן, אני צריך לבדוק כי לא הספקתי. דבר אליי. זה ספקולציה. אוקיי. קריאף. עכשיו, הפודקאסט הזה, כל פעם שמעלים את השם של קריאף, חושבים שאנחנו מייחצנים אותו. אז לא. אבל זרקו כזה את השם שאולי... מי זה זרקו? לא אנשי, לא המסביב. מה זה מסביב? אתה יודע מה זה המסביב. לא, אני לא יודע. אנשים ששומעים את הדיבורים בבית וגן, שאולי... מי זה אנשים כאלה? יש, אתה יודע, אני לא יודע... אני רוצה שתהיה קונקרטי. לא, אני לא אגיד את השמות. כדי שאם יש פה סיפור, לא. לא, אין פה סיפור, אני אגיד לך למה, מכיוון שזה לא אנשי המקצוע המחליטים בביתר, ולא מהנהלה, זה אנשים, אנשי השטח נקרא להם. אתה מסכים ש... ששמעו שפתאום השם שלו אולי עלה, אבל... אתה מסכים או חושב או מאמין שהיום בסיטואציה הנוכחית, נגיד במשחק הספציפי הזה... מעלה אותו בקישור, לשמור על השלוש אחת, שם אותו באמצע, לפני כל השחקנים שרשומים לי פה כשחקנים מחליפים בסגל. סבבה. עכשיו, אני לא יודע אם זה יקרה, להערכתי זה לא יקרה,
כי הוא גמר עם ביתר, כמו שמדברים. אגב, דיברנו על בלם. דיברו איתי עד לפני. דיברנו על בלם. החזרנו את ליאל דרי מ... שוב, אתה בורח לי... לא, כי אמרת, משחק הגנה, ושוב חפץ לי, נהיה לי פתאום כזה. החזרנו את ליאל דרי מהשאלה. הוא היה עם רענן הליגה מאלף לליגה לאומית. הוא עשה עונה פנטסטית שם, עשיתי קצת ברורים השבוע. כי דיברנו על ה... כי אתה יודע מה אני חושב, אורידן זה לא מה ש... ואם אתה מחפש משהו שיעלה, אז נתתי לך דוגמאות, שחקני בית. הנה שחקן בית שחזר, שכבר צבר ניסיון, שהוא יכול... תהיה איתי, תרשום לפניך, כן, בדיוק. לא, רשמתי משהו שאני רוצה, לא רוצה להפריע לך. לא, אין ואין, לא, כי אתה מסמן עצמך. אז אני אומר רק רגע, גיא אומר לי על שחקני יהיה בסדר, אז אם שחקני יהיה בסדר עם שחקני בית, אחלה, אני על זה. אוקיי. ואני מעדיף ששחקני הבית שלי, שחקני יהיה בסדר שלי, הם אלו שיקבלו את ה... לא את ההזדמנות, את המקום להילחם, יהיה להם, לא יעזור, באוטומט... משהו מהבפנים. כן, אבל האוטומט שלך מדבר על רגש. לא, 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 לא. וביתר מדברים על הישגיות. כן, כן, אבל... מדברים על אולי להגיע לאירופה, לעשות איזה משהו שונה. יש לי שאלה. כסף כדי להביא... אפשר רגע לתת קרדיט קל. אתה ראית שערה בממלכה עם ברק יצחקי פרק ראשון? לא, הייתי בחופשה ולא יצא לי לא. אבל שמעת, ראית, ובטח ראית קצת רילסים, או ראית זה. שמעתי ב... אבל לא שמעתי אותו. לא, לא, אבל הוא מדבר על ביתר ירושלים, התקופה שהוא היה שחקן. והרבה שנים הוא לא היה פה, הוא עזב פה בסוף 2010, הוא חזר באמצע 24, נכון? 14 שנה הוא לא היה פה. הרגש, שיחק תפקיד. תמיד הרגש. אז אל תבטל, בבקשה. לא, אבל היום כשאתה רוצה להיות תחרותי, ואתה רוצה להיות הישגי, ואתה רוצה לקרוא תיגר על הצמרת, אתה לא תפתח בהרכב עם ליאל דרי ונדב מרקוביץ' ונאורי דאבוש. אתה מסכים איתי? עם כל הרגש והרצון... I wish... שהלוואי והם יהפכו להיות שחקנים. בדיוק, ה-wishful thinking שלי זה שבסוף יהיו פה כמה... אגב, גם היום... מכבי חיפה, כמה שחקני בית יש למכבי חיפה? לא יודע, אתמול חלאי לי פתח. אחד. האח של, כן? האח של, כן, של ענן. אבל אני אומר, לאורך השנים אתה לא רואה הרבה שחקנים כאלה שיביאו את ביתר ירושלים, את מכבי חיפה לליגת האלופות. מה אתה סופר, את שחקני הבית? על הספסל, חמישה שחקני בית. רז ברוכיאן, תגיד את השמות, רז ברוכיאן, ליאל דרי, ליאון מזרחי, נדב מרקוביץ' ונאורי דאבוש. נאורי דאבוש, ואז ככה, יש לי את עדי יונה בהרכב. כן. נכון? ואז נעבור לאשדוד. וזהו. לא, ואז אשדוד, בשער, אריאל ארוש. שחקן בית. אני מבין את הרגש ואת הסנטימנט לשחקני הבית, הכל טוב ויפה. לא... אבל אם תוך 20 שחקנים, שישה מאתרים לי את הסגל, והם, אף אחד שם הוא לא מעל 22. אבל הם לא משחקים, אז זה הכל טוב ויפה אני שהם עוד לא בסגל. דיברתי עליך לא יפה בפרק הזה. זה הזמן, דבר. אבל הם לא משחקים. בסדר. אתה מצפה שהם ישחקו, הם לא ישחקו. כי גם כשנכנסים, אז נכנסים אירון ג'ורג' וסילבה קני, ואם יבוא נדב נידם, זה לא, יהיה נדב נידם. לא, וגם דאבוש נכנס. ודאבוש, בסדר. מתי דאבוש נכנס? מה, במקום שואה? דקה... 89. כן, אז זה סבבה. שוב, שלא יישמע כאילו אני מזלזל. כי זה ככה נשמע בדיוק. לא, זה לא בא ממקום של זלזול, זה בא מהמקום שביתר העונה הציבה לעצמה מטרות אחרות. זה לא עונה פיננסית, זה עונה של הישגים, זה עונה עם המון המון ציפיות, אתה רואה מה קורה עם הקהל, ולא תהיה סבלנות לעוד, אתה יודע, לתוצאות לא טובות, לנפילות בדרך... פה ושם זה יהיה בסדר, החדשות, אבל אם אתה... והערי החדשות. יהיו. יהיו תוצאות לא טובות. בסדר. יהיו נפילות. אבל זה יהיה כשאתה תהיה מקום שלישי, והתנודה תמיד תהיה בין מקום שלישי, רביעי, חמישי, השני אני לא רוצה בכלל להעיז להגיד, אבל נניח. למה? כי ביתר עוד לא שם. הלוואי והיא תהיה שם. צריכה עוד להתחזק. שוב, אני אומר לך, ביתר צריכה להיות עם עוד שניים, שלושה שחקנים. גם הם יודעים את זה, גם ברק אברמוב יודע את זה, גם אלמוג כהן יודע את זה. אני חושב שהמשחק הזה... אולי גביע הטוטו קצת בלבל אותם. המשחק הזה שם להם מראה בפנים. את ביתר ירושלים, את הקהל, את הציפיות, את הבאז, את מי לא? את כולם. את מי לא? אותי לא, אבל... את מי עוד לא? את מי עוד לא? ברק יצחקי. וברק יצחקי, אני מסכים איתך. אבל האטמוספירה שהוא נמצא בה, אתה יודע, אז אלה כוחות שקשה כל הזמן לדבר על תורידו ותירגעו ושיחות אישיות וכל הדברים האלה. אתה מכיר את האטמוספירה בבית אגב, אם צריכים מאמן... אתה מכיר את האימונים בבית אם צריכים מאמן מנטלי, אני מוכן לבוא ו... אני גם מכיר את המערכת ואת ה-DNA. אני מוכן בהתנדבות. להנחית לקרקע. אז להנחית לקרקע זה גם קורה דרך תוצאות. ואם הצעת עכשיו את תפקידך, או אולי שומעים אותנו אנשי ביתר... בהתנדבות. בהתנדבות. יפה. בוא נדבר... כמו שאומרים שהזול עולה ביוקר. אתה יכול לתרום לביתר, אני חושב.
אוקיי. זו דעתי. שוב, אני משוחד, אולי יגידו שאני משוחד, אבל אני... אנשים חושבים שאתה לא סובל אותי, שאולי קצת תאזן. אני, מקצועית, אני מעריך אותך מאוד. פרסונלית? מאוהב אותך מאוד. אוקיי. הבנת? הדדי לגמרי. דבריה, זרקת לי קצת על דבריה. מה יש לזרוק? הולכים ונהנים ומשחקים. לא אמרתי. אתה אמרת לנו נגע, לא אני. אז... אגב, החוף המזרחי, אנחנו מדברים על דבריה עצמך. בתר ירושלים. אוקיי, נו, נדבר על... בתר ירושלים. נדבר על דברק, על דבריה, בבקשה. אנחנו ירושלמים. דבריה, בדלת. דבריה, כן. תרשה לי. אגב, ברק יצחקי שיחק עם לירן חודדה. בביתר ירושלים. אמת. אמת. 2005-6. יש כל מיני סיפורי פיקנטריה היו במהלך העונה עם ברק יצחקי כמאמן ביתר. לא, גם ב... כל מיני מפגשים שהוא היה... גם ב-4-5 שיחקו ביחד. כן? כן, אז חודדה כבש נגד מכבי חיפה. אני מבקש, אני מבקש מברק יצחקי לא לפתוח עם ירדן שואה חלוץ, לא כי אני לא סומך על ירדן שואה כחלוץ, אני רוצה אותו באגף, אני רוצה על... אותו מבשל, אני רוצה אותו... אני סומך על ההחלטות של הצוות המקצועי, ואני סומך על השחקנים. איך אומרים? אם יגידו לי להיות שואר. לא, זה אין בעיה. גם ירדן שואה, אם יגידו לו בכל מקום שיהיה, תשמע, זה באמת שחקן, כמו שאמרתי, אני הכי סומך עליו. אנחנו כבר עם קריצה ליום של מוצאי שבת? כן, זהו, אנחנו כבר, כן, אנחנו עם קריצה ליום שבת. בית"ר ירושלים יודעת מה היא צריכה לעשות, וגם אם זה יהיה פחות נעים לעין, ובוודאי כשטבריה תרצה לבוא ולפני פגרת הנבחרת, לשחק על כבודה וכולי, בלה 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 בלה, בית"ר ירושלים יוצאת לפגרה עם 6 נקודות. אנחנו נתראה אחרי, נשתמע? כן, אני מעריך שכן, כן, בוודאי, אנחנו נשתמע אחרי. אני משער שאנחנו משתמעים, או מתראים, או whatever. לא, אנחנו, בסדר, אתה אומר דבר שהוא די אמור לקרות, ביתר ירושלים. Obvious. הערים די ברורים. כן. אבל אני למדתי שעם ביתר ירושלים, בטח אחרי שראיתי מול אשדוד, לא אמרתי שזה... בוא לא נמהר. אז בוא, לא אמרתי שזה יהיה יפה, לא אמרתי שזה יהיה נעים, ולא אמרתי שזה יהיה קל. לא אמרתי גם שלא. אבל סיכוי... שזה לא יהיה... לטובת ביתר? לא, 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 זה בוודאות. אבל סיכוי שהטובת ביתר הזה יראה אולי כמו מול אשדוד. סורו, בעדיין בספק, למרות שהוא אומר שהוא יוכל לחזור. אני הייתי מחכה איתו עד אחרי הנבחרת. אפשר לחכות איתו, ירין לוי זה יכול להיות פתרון למשחק מול דבריה. בהתלבטות בין פטריק טאוואמסי למוזי, אני בוחר בטאוואמסי. וירדן שואה, למרות שטאוואמסי אוהב שחק גם בצד שמאל, לא הבנתי, על חשבון מה זה בא? שירדן שואה משחק באגף, צד אחד ירדן שואה, צד אחד טאוואמסי. את מי שלחת לאן? אני לא... מוזי לספסל. את מוזי. תימותי. משחק עם מיכה ועם... תימותי ליאור מוזי שחגג אתמול יום הולדת, והיום... לא, אני אומר... והיום אם אתה לוקח את זה... בחלק ההתקפי... בהינתן ואין ברירה... בחלק ההתקפי היה מצטיין, אותו אתה אמור לספסל? בהינתן ואין ברירה, אני על טאוואמסי קשה לי לוותר, ועל ירדן שואה בשום פנים ואופן, הדיון הזה בנקר, מיכה זה אומן, וירין לוי מחליף את סורו. אנחנו בכלל בתקופת הרנסנס. בהתקפה, כן. יש לנו פה את צבי הנינג'ה. בהתקפה. לאונרדו, רפאל, מיכאל אנג'לו, כולם פה פסלים, אומנים, אנשי רוח. אנחנו צריכים חוטבי עצים, שואבי מים. אוקיי. נקודה אחרונה לפני שאנחנו מסיימים. אמרת לאורי דהן שמרסלן וגיל כהן זה הציבות הנכון. אני רק רוצה להגיד לך לא רוצה להגיד את המילה התאבדו, אבל הלכו בכל... אני יודע. בשיא הכוח, מה שנקרא, לאורי דהן. הייתה לי שיחה, שתי שיחות. וזה שחקן שידרוש את הדרך, תכף תספר, זה שחקן. לא, אני לא אנקוב בשמות, אבל היו לי שתי שיחות עם בכירים מאוד. בכדורגל הישראלי. בביתר ירושלים. בכירים מאוד. מאוד. אברמוב, כפיר אדרי, אלמוג כהן, ברק יצחקי. אין יותר בכירים מאלה. בכירים מאוד. אוקיי. לא התפלמסות, לא ויכוח, אבל, ואני סך הכל חווה דעתי. בעניין אורי דהן? כן. שמה אמרת? שהוא פחות מטעמך. הם, understatement, לא פרסונלית חלילה, שלא יובן לא נכון, אני לא מכיר אותו. אתה יודע שאם אני הייתי אומר מאמירה שכזו, היית אומר לי, מה יש לך נגדו? מה הוא עשה לך? איפה הוא? מה אמרתי? לא, אני לא שואל אותך. לא, אז אמרתי, לא איש... לא, אין לי, מה, כאילו... את מי הייתי רוצה שיהיה במקומו, בגלל ששר חינו, כאילו מה, אני... לא, לא, בסדר, דבר, אז... אני רוצה... אבל ברור לך שהוא הגיע לביתר... הבנתי. ורצו אותו עוד הרבה לפני גיל כהן, יצא שגיל כהן משחק ברגל שמאל, מרסל ברגל ימין, זה מסתדר טוב,
אבל יצטרכו למצוא גם את הדקות לאורי... אתה יודע שמכבי תל אביב בכדורסל, בעונת 95, שהביא לו פה את תום צ'יימברס. אני אבניס את האנדר, שהוא מדבר איתי על כדורסל. תום צ'יימברס, שהיה כוכב של הפיניקס סאנס, שיחק בסדרת הגמר של 93 מול השיקגו בולס. הוא בא לפה והיה לו משחק שהוא היה 0-14. אז אתה אומר לי, אורי דהן ו... לא, אני לא אומר... תראה, יש שחקנים שהביאו אותם... והוא נחשב לפלופ. מי? בסדר. לא, על תום צ'יימברס. אז מה אתה מדבר איתי עכשיו על אורי דהן? מותר להגיד, חשבנו, רצינו, התאמצנו, את מאוויינו השקענו בו. אולי זה לא נכון. אוקיי. קורה? ואני חושב... שעות ש... לעולם חוזרת. אני חושב שהוא כן ישחק. אני לא דן. אמרתי שהוא לא ישחק. אחי, אני... מה, מה לא, אני... לא, לא, אני לא, אני לא מה, עושה... מה, אני אנליסט בבית הר? אני אשבת מקצועי? לא, אני אומר, הוא כן ישחק? אני אפילו לא אותו מאמן מנטלי בהתנדבות. יפה מאוד. טוב, מילאנו פרק על משחק בין ביתר ירושלים לאשדוד. ראיתי את הזיק בעיניים שלך אחרי הניצחון הראשון של ביתר אחרי 17 שנה, זה יפה. לא ראית שבאתי מוכן? קיבלתי לא מעט הודעות, המון שאלות ששואלים אותי. אנחנו אולי נעשה את זה בפרק הבא. מה, פינה כזו? סוג, אני לא רוצה להתחייב על פינה. איפה קנית במשקפיים? לא, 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 זה, לא כזה. כל מיני שאלות, אז אולי אנחנו, מי שישלח לנו באינסטגרם. מה, אני אכנס עכשיו לאינסטגרם? מה, בפרטי? כן, שלחו לי באינסטגרם. שאלו אותי אם אתה פנוי, אני אמרתי שאתה נשוי באושר, אבל כן, לא... אני, כן, אבל זה מה, נכון. אבל מה... אנחנו נענה גם על שאלות עם מי שרוצה באישי, אז אנחנו... אין לי בעיה, אבל... אותי, אותי, אליי פונים בשאלות מקצועיות. מה מקצועי? למה אתה אף כל כך על אופיר קריאף, כדו, לדוגמה? אתה או אני? שנינו, על, נגיד על קריאף, כל מיני דברים כאלה. מי שירצה יכול לשלוח לנו... מי שלא מבין מה זה שחקני בית. שיהיה, אנדר... סליחה, אוקיי. אנחנו, מי שרוצה יכול לשלוח לנו שאלות או תובנות באינסטגרם, ואולי נקריא חלק מהם. אגב, גיא בן זיב באנגלית, כמו שאתם שומעים את זה, מילה אחת. ואושריד הוא די אחד, או איך זה עובר? אושריד אלף. אושריד אלף. ימצאו אותך צ'יק צ'ק. זהו, תודה למפיק שלנו, יונתן. מקווה שהוא... פדרבוש. פדר, כן. ותודה לך, אושרי. תודה לך. היה לי כיף. נתראה בפרק הבא. ביי ביי.